ואת גברת מאוד משמחת אותי. מה שמך? כן, את איך? נוגה. נוגה, את יכולה רגע לקום נוגה לשנייה אחת ברשותך? למה? תקומי, תקומי רגע. תסתובבי לקהל. נוגה היחידה שבאה לפה עם פיג'אמה עיראקית, נורא יפה. באמת יפה מסדר. כל כך יפה ששימחת אותי. בול כזה יש לחזקאל. בטח, נראה לי הוא לבש את העליון ואת לבשת את התחתון, בחיי. באמת שאלתי את עצמי איפה המכנסיים, תשאירי לי כתובת שלך, נראה אולי לקחת לי מהחבל, לא יודעת. זה חסר לנו כבר חודש.